אנחנו הרבה יותר מאמינים ללא טוב מלטוב. מנסים נואשות ללמד אותנו שוב ושוב שהטוב הוא אמיתי. הייתה לי באיזשהו שלב בתשובה שאלה בכלל אם להמשיך להופיע, או להמשיך ליצור. הרבה שנים היה בי איזו הרגשה של מסור, מותר, מחלוקות פנימיות שיצרו איזו יצירה שהיא יחסית מבוססת. הייתי אצל רב גדול שהוא אמר לי, הקדוש ברוך הוא עושה אתה אדם ישר. אתה נולדת עם איזו נביאה כזאת של נגינה. העולם מבקש את זה ממך ומקבל את זה ממך. אז ממילא זה מה שאתה צריך לעשות. אני עושה כי אני מרגיש שזה הנקודה שלי בעולם. מבטיח לעמוד, לא לברוח יותר. השירים שלי הם כמעט תמיד, זה סוג של תהליך של בירור פנימי. הרצון להיפגש עם אמונה ועם טוב. מתוך המיצרים שאני עצור בהם. זה לא סתם שאומנות ואמונה הם אותו שווי. זה הבעה מאוד פנימית, הניגון, היצירה והשירה. זה לא תנועה סותרת לתנועה של עבודת השם. הם באים בשפע גדול על הבמה. החוויה שלי הולכת ומתאחה, הופכת להיות הרמונית יותר. כיוון שיש פחות לחצים מצד מה מותר ומה אסור. ברגע שאני מרגיש כנה עם עצמי ושלם ממה שאני עושה, אז אני יותר חופשי. חציתי יבשות, כבשתי ערים ומדינות, עכשיו אני יוצא. התנועה בין הבמה אל החיים של המשפחה והתורה הן תנועות עזות. ואני עם השנים מקווה שהיא תהפוך להיות פחות יותר עזה ויותר מאוזנת ויותר הרמונית. ביצירה אני מרגיש שלא מעט שנים החיוב הדתי וההלכה קיבצו את הכנפיים של החירות של היצירה. במובן מסוים אני מרגיש שאני פחות מצומצם, יותר מאמין ובוטח במקום שלי, בעבודת השם. אחת המשאלות שלי שהטלטלות יהיו פחות עזות, ושהיצירה תמשיך לפקד ולהמשיך לעשות ולחזור על חורף של תורה ומשפחה ושוב לעשות ושוב לחזור עליה.